סיפור מרגש שנמצא באיזשהו ארגז, ככה אבוד, אחרי הרבה מאוד שנים. אדם פותח את הארגז ומוצא שירים שכתבו חיילים במלחמת יום כיפור. שלום לך, נעמה מאיר. שלום, בוקר טוב. אביך הוא זה שבעצם מצא את הקופסה, יש לומר, איזה ספר, איך זה היה מאוגד? ספר, ובאופן אירוני, ספר יזכור עם שמות כל החיילים של מלחמת השחרור שנספו בה. אוקיי, ואז מה קורה שם? יש דפים עם שירים שנכתבו בכתב יד על ידי לוחמים, חיילים שהיו בחזית? עד כמה שנראה לנו זה על ידי לוחם אחד שהשתתף במלחמה בסיני ביום כיפור, וגם קצת לפני כן. יש הצנף בלבד תאריסי אחד משנת 68 בגשר פרדן בתעלה, שיר נוסף ברפידים בסיני בשמיני לעשירי 73, שירים מאוד יפים, מכל מיני סוגים, יש שם שיר רפה. זה חתום? יש שם על הדפים האלה? אין שם, תעלומה, אין לנו מושג מי זה. אבא שלי מצא את זה במקרה, ממה שהוא סיפר לי ממש השבת, פעם ראשונה, הוא היה במלחמה, התחפרו קרוב לצומת רומני ליד חוף הים, קרוב למצרים, 20 קילומטר ממוצב בודפשט, התחפרו בחולות, ובתוך החפירה שהם חפרו, הוא ראה פתאום דפים מתעופפים, תפס אותם, לא היה לו מושג מה זה, הוא רק ראה שיר פה, שיר שם, ופתאום הוא אמר לי, אף עוד דף ועוד דף, פשוט אסף אותם, תפס, הכניס לתוך החוגר, חזר הביתה, הניח אותם בתוך הספר למשמרת, במטרה באמת להחזיר אותם לבעלים, ושכח מזה, עברו מאז 40 שנה. וואו. אז רגע, אתם קודם כל זה מצמרר ברמות, הסיפור הזה שאת מספרת, זה פשוט מעביר צמרמורת, אבל בואי, אנחנו רוצים לעזור בחיפוש אחר החייל שכתב את השירים האלה, כמובן מקווים מאוד שבשלומו טוב והכל בסדר, אבל אולי בני משפחתו או מי שזה לא יהיה. אנחנו מדברים כנראה על חייל אחד, ואת מעריכה את זה על סמך כתב היד, אני מניח. כן. אוקיי. אז אנחנו מדברים על חייל אחד שהיה, שוב בואי נזכיר את האזור שבו מצא אביך את הדפים המתעופפים האלה. הוא מצא את זה בצומת רומני ליד חוף הים, 20 קילומטרים ממוצב בודפשט, על הגבול המצרי, בין החולות. מדהים. אז אנחנו בטוחים בוודאי שהיה שם לוחם שהוא כתב את זה, וזה כנראה הלך לאיבוד, ואנחנו מחפשים ורוצים לעזור לנעמה מאיר ולאביה לחפש את החייל או את הלוחם, או מי שזה לא יהיה, שכתב את השיר הזה. אתם מוזמנים, מישהו שיש לו רעיון, או מזהה את כתב היד של אותו אדם שכתב את השיר הזה, מוזמן לפנות לוויינט באמצעות המייל האדום, או בכל דרך אחרת. אנחנו כמובן נחבר אתכם לנעמה מאיר. אנחנו רוצים שהשירים האלה יגיעו, הלוואי, לידיים של אותו אדם שכתב, או לבני משפחתו. נעמה מאיר, תודה רבה לך שחשפת את הסיפור הזה. ריגשת אותנו מאוד. תודה רבה.